טוב, אז... טוב, הבוקר. טוב, אז אני עושה סדרה חדשה ששיניתי. קוראים לה איש משולבת. פנינייה פלוס שונאים ואוהבים. פלוס משונאים ואוהבים, זה גם וגם. אז רגע, נשים את זה פה. מה זה בכלל? זה אמור להיות במטבח. זה... נשים את זה פה. טוב, יאללה, בוא נתחיל. רגע, לא סידרתי אותו. כן, תמיד נתקעת ככה. טוב, עכשיו, מתחילים. יאללה, מתחילים. נו, אחי, תהרוג אותו, נו. יפות, מה אתה לא הורג אותו? למה אני צריך לעשות את הכל? צריך למדתי עכשיו, צריך לראות את ההסבר חצי שעה עכשיו. הנה, יופי, יש סקיפ. יאללה, תתחיל לשחק, יאללה, אל תהיה פה. נו, מה אתה נתקע לי? איזה טלוויזיה דפוקה. טוב, מישהו דופק לי לדלת, אני לא יכול לדבר. אני צריך כאילו דקה לחזר. מי עכשיו? מה הסתומה הזאת? אני חושבת שאני מואבה. מה? מי את? אני מה? נו, השותפה שלך לחדר. נראה לי שזו טעות. אבל כתוב לי, תסתכל. חדר אחד. טוב, אז זאת באמת פה. יאללה, כנסי. אל תפריעי לי בבקשה. וואי, רק שהגעתי הוא התחיל להתנהג עליי, מה זה מוזר, אפילו שאל איך קוראים לי. בטח יש לו חברה. אני אפרוס את הבגדים. הנה, שם את הבגדים.